שלום לכולם. הרבי שואל שתי שאלות מדהימות על פרשת שלח. א', המרגלים בשעה שנשלחו היו כשרים. ב', מדוע משה החליף את שמו של הושע ליהושע, וכמו שהגמרא במסכת סוטה, דף ל"ד אומרת, הוא התכוון לומר לו, אלוקים יושיעך מעצת מרגלים. למה הוא התפלל בשביל יהושע? ממה נפשך? אם הוא חשש, היה צריך להתפלל עבור כולם. אם הוא לא חשש, מה אתה מתפלל רק על יהושע? הם היו קשרים, לא צריך בכלל להתפלל. אתה מתפלל, תתפלל על כולם. אתה חושש, מה, למה רק על יהושע? תתפלל על כולם. או שאל תתפלל בכלל. אלא העניין הוא כזה. המרגלים היו אנשים גדולים. היו באמת אנשים נשיאי עדה, אנשים צדיקים, והייתה להם טעות בחשיבה, טעות בהבנת רצון הבורא. וכך מסביר רבנו הזקן במשנה הרוזן במרעדי, בספרו ליקוטי תורה. ישנם שני סוגי צדיקים. סוג ראשון של צדיקים, צדיקים שדואגים להתעלות שלהם. דואגים לעצמם, דואגים, מסתגרים מהעולם, מתנתקים מהעולם ודואגים לעבוד את השם מתוך דבקות ופרישות. זה סוג אחד. יש סוג שני של צדיקים שהם מנהיגי הדור. הם מוסרים את נפשם למען צורכי הדור. הגמרא מספרת, מסרת ברכות למדהי, על רבי שמעון בר יוחאי, שיצא מהמערה בפעם הראשונה, הוא לא הבין מה קורה בעולם. הוא אמר, איך אנשים חורשים וזורעים וקוצרים, מניחים חיי עולם, כוונה לימוד התורה, ועוסקים בחיי שעה, לא חבל על הזמן, מה הם מבזבזים את הזמן? הגמרא שם מסיימת, הרבה עשו כרבי שמעון בר יוחאי ולא עלתה בידם, לא הצליחו. זאת לא דרך לרבים, זה דרך ליחידי סגולה כמו רבי שמעון בר יוחאי. מה היה חטא המרגלים? המרגלים לא רצו להיכנס לארץ מסיבה רוחנית. בנוסף לסיבות הגשמיות שהם מנו. מדוע? הם טענו, אנחנו רוצים להישאר במדבר. מה רע לנו במדבר? אנחנו לא צריכים לדאוג כלום. יושבים, לומדים תורה, עובדים את השם. במדבר אנחנו מקבלים מים, מקבלים מן, יש לנו עננים לצל. מצוין! למה אנחנו צריכים להיכנס לארץ, לחרוש ולקצור, לקיים את המצוות התלויות בארץ, כאן מעשר, מעשר ראשון, מעשר שני, תרומה, ביקורים, פעם בשבע שנים שמיטה, מה? בשביל מה לנו? נשאר פה, עדיף לנו. אבל הם לא הבינו שהכוונה העליונה של הקדוש ברוך הוא היא דווקא לקחת את התורה שקיבלנו בסיני בחג השבועות, ואת התורה הזאת, עם התורה הזאת, להיכנס לארץ, לקדש אותה, לרומם אותה, לזכך אותה. מי כן הבין? יהושע. מי ידע שיהושע יהיה מנהיג? כמובן מורו ורבו, משה רבינו שהכיר אותו. לכן משה לא התפלל עבורם. הוא אמר, אין מה להתפלל עבורם. הם חיים בשלהם, הם יוציאו דיבה רעה לארץ. יהושע,
הוא המנהיג האמיתי, הוא יודע את צורכי הדור, לכן צריך להתפלל בשבילו, שלא ייסחף בהוצאת דיבה לארץ, ולא ייסחף בשיטה הפסולה שלהם. יהושע בטל לקדוש ברוך הוא, ולכן הוא מבין שהכוונה העליונה היא להיכנס לארץ, להנהיג את עם ישראל בארץ ישראל, וכאן נקיים את כל המצוות, במיוחד מצוות התלויות בארץ. זהו מנהיג. זה מנהיג אמיתי. מנהיג אמיתי שרואה את צורכי הדור. אנחנו, כפי שאמרנו בסרטון הקודם, מתקרבים לג' בתמוז, היום הגדול והקדוש, וכמה הרבי חסר לנו כאן בגופו, בעצותיו, בהדרכותיו, אבל אנחנו יודעים שהרבי איתנו, וגם כיום אפשר לקבל תשובות דרך הלכות קודש, דרך הציון הקדוש, ולהתקשר ולשמוע ולעשות את רצונו של הרבי. יהי רצון שנזכה להיות קשורים לרבי במילא לקדוש ברוך הוא, ללמוד את תורתו, ללמוד את שיחותיו, ללמוד את הדרכותיו, ללמוד את עצותיו הנבונות והבהירות שאמר לנו לפני עשרות שנים, לצערנו המנהיגים הפוליטיים לא שמעו בקולו. אני לא רוצה כאן לפרט, יהי רצון שימליץ טוב עלינו, על כל עם ישראל, שנזכה לישועה גדולה. בעזרת השם הדברי תורה הללו יהיו לזכות כל החיילים שיחזרו לשלום לאחר הניצחון, לזכות החטופים שיחזרו לשלום לביתם, לזכות כל עם ישראל, שנזכה לגאולה אמיתית ושלמה עם משיח צדקנו בראשנו. שבת שלום וחודש טוב ומבורך.